חוויה קטנה, כשקרה לי שוק שעבר, ומושה זה קרה, ודיברנו על זה. קרה לי שאז דיברנו על המצלמה כאילו שאני, כמו מצלמה שרואה, ואז פתאום קרה לי, אין איזושהי קפיצה כזאת. מה הכוונה? פתאום ראיתי שכאילו אני רואה, אבל אני רואה כאילו מתוך עצמי. זאת אומרת שבכלל כאילו לא קיים פה כלום. שנייה. אתה מצליח להבין אותו? לא, גם אני צריך להסביר את זה. זה מעשה ש... זה להכל מהביב, אני אשבע לך. אני אחרי, אני אומר לך. כאילו שמחשבה רואה, כאילו שאין בו כלום. בוא נתקדם, בוא נתקדם, בוא נחזור עוד פעם לנושא שלו. אז אני רוצה לחדד, את השאלה ש... רגע, אתה הבנת מה עניתי לך? אני אתן לך עוד פעם את התשובה. אתה יושב, שואל את עצמך, מי מפעיל אותי? אני הבימאי, אני השחקן, אני השחקן, אני הבימאי. ואתה לא מצליח למצוא תשובה. אז אם אני הבימאי, אז למה אני משחק? אם אני שחקן, אז למה אני לא זה? אז אם אני זה, למה לא זה? יש שאלות, וקושיות, רגע. אז זה אומר שאני אבימאי, רגע, לא, אז אני שחקן, רגע, אז אין משחק, רגע, אז יש משחק, רגע, אז המשחק התחיל, רגע, הוא לא התחיל, אני הגעתי, לא הגעתי. כל הזמן שאלות. טוב, סטופ. בוא נבדוק מי אמר בכלל שיש שאלה. זאת אומרת, יש שאלה, הנה, אני פה. מי אמר, אולי לא. זאת אומרת, אבל זה אותו דבר. רגע, מה זאת אומרת? אני רעב, מי אמר שהוא רעב? זה מתחיל ככה, חברים, אני מסביר לכם עוד פעם, זה מתחיל ככה. בן אדם חי את החיים, חטף מכה בראש, התחיל לשאול שאלות. נכון. גם לפני כן הוא שאל שאלות, אבל הוא לא ידע שהוא שואל. עכשיו הוא שואל בלי ידע. פחות עניין לטוב. למה? זה אותו דבר. שילד אומר לאמא שלו, מתי תקני לי את זה ואת זה? מה הוא מתכוון להגיד? מתי נהיה מאושר? זה אותו דבר. מתי ניסה? עכשיו. עכשיו אתה מתחיל לשאול שאלות. עכשיו אתה מתחיל לשאול שאלות. גם שואל בהתחלה גם הרבה למה. כן, שואל. לא, אני רוצה לצור פה. למה אני שואל שאלות אבל? הנה, אז הוא מגיע לאיזה גיל, שהוא אומר, רגע, אבל למה אני בכלל שואל שאלות? כן, למה שאני שואל שאלות? אז אני מסביר לך, אתה יודע למה אתה שואל שאלות? אני יכול לתת לך תשובה לזה, אבל לא לשאלה הבאה. אתה יודע למה אתה שואל שאלות? כי יש לך אמונות. אתה שואל אותי, ולמה יש לי אמונות? כן. אז זה מאותו סיבה שאני שואל למה. אני אסביר לך עוד פעם, תקשיב, יש דבר שתלוי בדבר, אני מסביר את זה עוד פעם, תקשיב. אני למדתי משהו, למדתי שנייה, אני רוצה לגבי למה העולם קיים, אבל... לא, חכה. טוב, תגיד בכל זאת, נו. אז כי, לא, כי אתה אמרת, למה יש אמונות? כי זה בעצם משהו למה העולם קיים. אז אני, יש איזה קטע בספר בסוף החלק השני, שבו בקטע אחד אתה רק אומר למה העולם, כאילו למה יש נפרדות? ככה אני למדתי, בסדר. מה כתוב שם? מה כתוב שם? כתוב שם שזה בגלל מצח הנחש. אבל לא כתוב למה יש מצח הנחש. למה? לא, כתוב כי זה חלק מה... כי הוא חלק מהאלוקות. מהאלוקים יש בו. ולמה יש באלוהים חלקים? לא חלקים, זה חלק ממנו. לא חלקים, זה... טוב, מה אתה רוצה להגיד בזה? אני רוצה להגיד ש... לא, אתה אמרת לגבי למה יש לי אמונות. אז זה גופה, אני בכלל לא מבין מה... למה יש משהו בכלל? למה יש משהו? עכשיו אני אחזור עוד פעם בסיפור. אז בן אדם נולד, חי, הוא מתחיל לשאול שאלות. יש אלוהים, אין אלוהים, רגע, אז אני בראתי אותו, הוא ברא אותי, אני מאמין בו. אם אני לא קיים, הוא כן קיים, אם הוא לא קיים, אני קיים. ואיך הוא קיים, ולמה אני קיים, הוא מפעיל אותי, אני מפעיל אותו, שנינו פה, אני... מלא שאלות. אז למה, ומי מחליט, ואיך אני מחליט, ומלא שאלות משאלות שונות. ועכשיו, וכל שאלה, יש לך הוכחות. ויש לו עוד שאלה, אולי עבדו עלינו, אולי בכלל אנחנו בחלום, ואולי אנחנו חלום בתוך חלום, ואולי אנחנו בכלל לא חולמים, ואולי אנחנו חולמים על עצמנו, מלא שאלות. מיליונים, טריליונים. עכשיו, הבעיה היא לא רק שיש שאלות, אלא גם שיש לך מלא תשובות סותרות. מלא שאלות, יש גם תשובות, אתה גם יש הוכחה שאתה אלוהים, ויש הוכחה שאתה לא אלוהים, יש הוכחה שאתה גם וגם, יש הוכחה שאתה רק לא זה. יש מלא שאלות ומלא תשובות. ואתה מסוגל להוכיח שיש לך בחירה, ואתה מסוגל להוכיח שאין לך, ואתה מסוגל להוכיח שיש סיבה, ולהוכיח שאין סיבה, הכל אתה מסוגל להוכיח. אז אתה לא יודע, טוב, מה עושים בסוף? מה זה? אני מסביר, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק, לעצור, סטופ, נגיד רגע אחד. אני שואל שאלות. מי אמר שיש שאלה בכלל? בסדר. אתה אומר, מה זאת אומרת מי אמר שיש שאלה? הנה, יש לי שאלה, אני שואל שאלה. רגע, אבל מי אמר ששאלה נכונה? אולי לא נכונה, אולי אתה מדמיין משהו ועל סמך בסיסו אתה שואל. מה זאת אומרת? הנה, אני קיים? קיים. עולם קיים? קיים. אז יש שאלה, אני או העולם. רגע, אבל מי אמר שיש הבדל? אולי לא קיים. אולי אין הבדל בין כמה לא קיים. כן. אולי אין הבדל בבורא לנברא. רגע, תעצור. אבל פה, אתה כבר מרגיש, אתה עומד להשתגע.
למה להשתגע? כי קודם ששאלת, יש אלוהים, אין אלוהים, אני מפעיל, הוא מפעיל, זה עוד שאלות רציונליות. אוקיי, הוא מפעיל, אני מפעיל. אתה שובר גבולות. יש אלוהים, אין אלוהים. זה עוד אפשר איכשהו לשחק בשאלות או תשובות. אני אומר לך, תשאל, גם מי אמר בכלל שיש הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה? אולי אין הבדל. זאת אומרת, אין הבדל. רגע, אין בריאה, יש בריאה. הבדל, הנה, אין, יש. מה זאת אומרת, אין הבדל? יש הבדל. יש יד. יש יד, אין יד. זה כאילו, זה הבסיס. אני אומר לך, רגע, למי אמר זה נכון? עכשיו, רגע, רגע, עכשיו רק השאלה עצמה, מי אמר שזה נכון, רק כי עושה לך סחרחורת. כן, כן. אתה כאילו... נפעול לבינים. כי זה כאילו לוקח את כל מה שאתה יודע. זה רק לפח. כאילו, זה גם אין פח. כאילו, זה כאילו... זה כאילו, זה כאילו, כל מה שאתה יודע, הכל, כאילו... אני שקרא לי את הדבר הזה, אני הרגשתי כאילו... שאין בטריה בכלל, אני נשבע לך. הראתי למטה, כדי ללכת שני צעדים, ישבתי 4 שעות. אני לא צוחק. נו, מה זה אומר? מה זה אומר? טוב, בוא נתקדם. רגע, רגע, אני אחזור עוד פעם. לא, רגע, שנייה, אני מתקדם שממשיך. אני לא ממשיך, אני חוזר אחורה. ומי אמר שזה נכון, ואולי זה לא נכון, עכשיו תעצור. אני לא ממשיך, אני חוזר אחורה, אני מסביר לזה. רגע, אני יודע שזה נכון, אבל אז אתה מיד עושה מובן. אתה רוצה להסביר, לא? אתה רוצה להסביר לי? אני לא רוצה להסביר. אז מי, אז מה אתה מסביר? אני שאלתי שאלה. רגע. למה אתה חושב שאני מדבר איתך בכלל? אני מדבר עם הקרי. למה? זה נראה לך לא הגיוני? לא, זה כן, זה לא הגיוני. מבחינת אני מכירי את הדבר. אני מדבר רק עם אלה שמקשיבים. מקרית מקשיבה, יפה מדבר. אתה גם מפריע לדבר, שאלות שאלה, עוד שאלה, עוד שאלה. זה שישתק את זה לא אומר שהיא מקשיבה. אתה, לך זה לא אומר שהיא מקשיבה. תראה, אני לא חכם כמוך. היא שותקת. אני לא יודע, אתה מתחיל לעשות ספקולציות, לא, זה שהיא שותקת, זה לא ככה שהיא מקשיבה. אני לא יודע, שותקת מקשיבה. היא נמצאת 100% לא יודע, אני לא כמוך, אני לא כמוך, זה שותק, שותק מקשיב, שותק שווה מקשיב, זה לא מסתבך. אתה מתחיל לעשות חישובים, זה דומה, זה לא דומה. לא, אבל אתה מתחיל לעלות במקום שהרגע אני אומר, אתה אומר לי, אולי זה לא נכון, אני לא יודע, אבל זה נכון. בוא נתחיל מההתחלה, תקשיב, מההתחלה. אני אדם עוד פעם, שואל שאלות. מי מפעיל אותי? אלוהים. אז אם הוא מפעיל אותי, למה הוא מפעיל אותי? אז למה יש לי לא חווה שהוא מפעיל אותי? אז הוא מפעיל את עצמו? אני מפעיל אותו? אני זה הוא? הוא זה אני? שאלות. עכשיו, ויש לי הוכחה שהוא, ויש לי הוכחה שאני, ויש לי הוכחה שיש לי מה שאתה רוצה, הכל יש. ויש משהו שאני אפילו אומר, זה כאילו גוף האדם זה כמו אפקט הפרפר, זה כאילו עולם. יש אפקט הפרפר. לא, כאילו, יש אפקט שהכל זז, ואף אחד לא יודע מה קורה בכל. כמו זה כמו גוף שזה גז. ואז אתה כאילו גוף שלך, יאנו, עושים לך ככה, זה משפיע על זה, וזה משפיע ומשפיע ומשפיע. מה אתה רוצה? ואין שום דבר שאתה יכול להגיד, שמע. בקיצור, זה הבעיה. רגע, הנה. ואז בא בחור חכם ואומר, תקשיב, תן לי תכלס את התשובה, מי הבמאי? אין במאי. ואז בא אחד אומר, אין במאי בכלל. ואז אחד אומר לו, מה זאת אומרת אין במאי? יש במאי. ואז אחד אומר, מה אתה אומר? אתה במאי. אין כלום, ויש כלום. אז אחד אומר לו, אני הבמאי. כל אחד יפה, עכשיו היה. ובן אדם לא מצליח לצאת מזה. זה לא. ואז הוא אומר, רק שנייה, אני צריך לתפוס משהו. הוא הולך לבית כנסת, ובוחר רואה. מה עושה? לא משנה, עושה משהו. כן, כן. בוא נתקדם. עכשיו, אני אומר, עכשיו, מה קורה? עכשיו, כשבן אדם שואל את השאלות האלה, הוא עדיין, נדמה לו שעובר עליו משהו מוזר, כן? אבל הוא עדיין במסגרת ההיגיון. אומר, אוקיי, יש שולחן, אין שולחן, אבל מי שם פה את השולחן? אני או השולחן? כאילו, עדיין הוא חושב בצורה רציונלית על דברים לא מקובלים, ואז הוא חושב במסגרת ההיגיון, כאילו... הגיוני, כאילו, אוקיי, אני מפעיל אותו, הוא מפעיל אותי, חלום. כאילו, זה קצת לא הגיוני, אבל כאילו זה עוד בשכל, זה עוד נכנס. זה עוד... לא, כי בשכל, אתה בחלום, כאילו, זה עוד נתפס. אין פה סתירה, אין פה פרדוקס. אז, אבל אתה לא מצליח לצאת. כאילו, אתה... לא, אני אומר, טוב, אני רוצה להבין. תכלס, בסוף, יש או אין? יש לי בחירה? אין לי בחירה. יש משמעות? רוצה להבין. ואז אני אומר, אתה צריך לקחת עוד צעד אחד אחורה, או עוד צעד אחד קדימה, פנימה. אתה צריך לשאול, לקחת את השאלה, ולשאול, מי אמר בכלל שיש שאלה? אולי אני סתם שואל שאלה שלא קיימת. כאילו, אני מנסה למצוא תשובה, אולי בכלל אין שאלה. זה כמו, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מנסה, נגיד אתה מנסה להכניס סיכה לתוך קיר.
אבל אולי אין פה, אולי בכלל אין נסיקה ביד. אולי בכלל אין פה קיר. כאילו, מה, מה אני מנסה בכלל? רגע, רגע, שנייה. עכשיו, וזה אפילו אותו דבר מה שהוא רצה להגיד. זה אותו דבר. יכול לרצה להגיד אותו דבר משהו? רציתי להגיד, זה כמו שכמה אני רעב. מי אמר שאני רעב? אולי אני לא רעב, כל מיני שאלות. עכשיו, אני אומר, והוא אומר, אולי אני לא רעב, אולי אני כן רעב, אולי אני רעב, אבל... שאלות, עכשיו, אבל כל השאלות האלה, ואת אומר, אני לא מצליח למצוא תשובה, לא מצליח למצוא תשובה. אבל הבעיה היא לא במה שאתה לא מצליח למצוא תשובה. הבעיה היא במה שאתה בטוח שיש לך את התשובה. זאת אומרת, תראה, זה שאני קיים, זה סגור. עכשיו, השאלה היא רק, אם יש לי בחירה או אין לי בחירה. רגע, שנייה, אבל אתה אומר, סימתי, זה כמה אתה אומר. מי אמר שאני רעב? תעצור. אבל אני רעב. אתה אומר, אבל מי אמר שאני רעב? אולי אני לא רעב, אבל אתה מדבר, אני רעב, אני רעב. אתה עצור. אתה תתרכז טוב, טוב. כן, זה לא אתה תתרכז, תתרכז טוב, טוב. בספק. מה אמרת? מי אמר שאני רעב? דבר, בוא תסביר. כן, אתה אומר, תשאל, מי אמר שאני רעב? אני לא אמרתי את זה. סליחה? לא, אמרתי, בן אדם שואל, האם אני רעב, האם אני זה, האם אני זה? אני אומר... תחפש את הדבר הבסיסי שעליו מבוסס את השאלה. הנה, אבל הבסיסי זה שאני רעב. לא נכון. לא. זה לא בסיסי. זה תחושה. זה אני רעב, אל תבלבל אותי תחושות. רגש, מחשבה. זה מה אני מכיר, זה לא בסיסי, זה מה אני מכיר, זה מה אני יודע. לא, אני רעב עכשיו. אולי, רגע, בוא נלך איתך בקיצורים. אולי אתה לא רעב. אולי אתה לא רעב. תעצור, עכשיו תרכז אותו. אולי אתה לא רעב. אני לא מבין מה אתה מדבר. אולי אתה כן מבין. אני לא מבין מה אתה מדבר. מה אתה לא מבין? אתה אמרת שאתה רעב? כן. אולי אתה לא רעב. אני לא מבין מה אתה מדבר. מה אתה לא מבין? מה זה אולי אני לא רעב? אבל בוודאות אני יודע ש... מה זה הולך לעשות? אולי אתה לא רעב. איך אתה יודע שאתה רעב? כי אני רעב. אולי אתה לא... לא הבנתי, שאלתי איך אתה יודע שאתה רעב. אני לא רעב. תגיד, כי אני קיים ויש לי תחושה שאני רעב. לא, אני לא רוצה להגיד ככה. אז איך אתה יודע שאתה רעב? כי אני רעב. יש לי שאלה. אין מצבים שאתה סביע ואתה מרגיש רעב, כאילו, ואתה יודע שאתה לא באמת רעב, שאתה יודע שאתה רק מעצבים רוצה לאכול? לא, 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 זה... אתה אומר, לא, אני יודע שאני לא באמת רעב. לא. אני יודע שאני רק רוצה לאכול כדי להפיג... אני סביר, אבל אני רוצה לאכול. הנה, גם זה... אני לא... אבל לא, יש מצבים שאתה אומר, אני לא באמת רעב, אני רק מרגיש שאני רעב, אבל זה בגלל שאני צמא בכלל. לדוגמה, יש מצבים שאתה צמא. אתה אוכל גם אחרי שאתה שמא. יש מצבים שאתה צמא, יש מצבים שאתה צמא. יש מצבים נגיד שאתה צמא, ואתה אוכל ואתה לא רעב. נכון? יש הרבה מצבים. אני אומר, לא אכפת לי מאיפה הגיע הרעב. לא אכפת לי זה הגיע פסיכולוגי, ביולוגי, חלבוני. לא אכפת לך מאיפה הגיע הרעב? זה לא משנה לי. זה גם לא משנה לך? לא, אני עכשיו רעב. בוא נתחיל מפה. מה קרה לפני דקה? לא מעניין אותי. רגע, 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 אני צריך לקרוא רגע. זה לא מעניין אותי מה קרה לפני דקה, לא אכפת לי מאיפה זה הגיע וזה לא משנה. אני אומר, זה הכי משנה לך, הכי אכפת לך, וזה הכי חשוב לבדוק. שמה, אם לא, אין לי פתרון, באמת אין לי פתרון, מתנצל. אתה רוצה, למה? אני יכול לתת לך, תראה, אתה שואל שאלות, אני יכול...